אני משיק היום את השלב הראשון של רפורמת המשילות, שתכליתה חיזוק הדמוקרטיה, שיקום המשילות, השבת האמון במערכת המשפט והשבת האיזון בין שלוש רשויות השלטון. הנושא השלישי הוא ביטול עילת הסבירות. לא עוד פסילת החלטות חוקיות לגמרי של הממשלה בתירוץ של חוסר סבירות בעיני השופט. במקום זאת, ביטול עילת הסבירות והחזרת יכולת ההחלטה לממשלה הנבחרת. או כפי שניסח בצורה אירונית, יש לומר, המשנה לנשיא בית המשפט העליון לשעבר, פרופסור מנחם אלון, ותנסו לעקוב כי האמת שלי זה קצת קשה, בלתי סביר לחלוטין הוא לצפות באופן סביר כי בית משפט יבדוק סבירותם של נושאים מעין אלה. או במילים שלי, אין דבר כזה עילת הסבירות. ונושא אחרון, ולא פחות חשוב, היועצים המשפטיים. לא עוד כפיפות של הממשלה לדרג לא נבחר. היועצים המשפטיים, כשמם כן הם, יועצים ולא מחליטים. כשהם מייצגים את הממשלה, הם צריכים לייצג את הממשלה ולא את עמדתם הפרטית. אזרחי ישראל, נשיא בית המשפט העליון בדימוס משה לנדוי אמר על תפקיד בית המשפט, תפקידנו הרבה יותר צנוע, להיות פרשן נאמן של החוק, של רצון הציבור, אשר אותו מבטאת הכנסת. הרפורמה שאני מביא תחזק את מערכת המשפט ותשיב את אמון הציבור בה. היא תשיב את הסדר על כנו. היא תאפשר למחוקקים לחוקק, לממשלה למשול, ליועצים לייעץ ולשופטים לשפוט. אנחנו מחזקים את מערכת המשפט ולא פוגעים בה, מחזקים את אמון הציבור בה, שהוא הבסיס בכלל ליכולתה של מערכת משפט לתפקד, ולכן כל ההפחדות האלה וכל הדברים מן הסוג הזה אין להן בסיס, אין להן שחר. להפך, אני חושב שמערכת המשפט תצא מהמהלכים האלה איתנה יותר, עוסקת יותר בתחומים שמסורים לה, נגועה הרבה פחות בשאלות פוליטיות, וכפועל יוצא מעמדה יתחזק לא רק בארץ אלא גם בעולם.